אחרי שסיימנו להתאמן, בואו נלמד את פעולות החשבון עם מספרים מרוכבים. אז בואו נתחיל. U, Z ו-W שני מספרים מרוכבים, בואו נסמן אותם כמו שאנחנו רגילים, A ועוד ib, X ועוד iy, כשבשלב הזה אני בטוחה שאתם כבר יודעים מי זה X, מי זה Y, מי זה A ומי זה B. אבל, לפני שנתחיל להגדיר את פעולות החשבון, יש משהו אחר שאנחנו צריכים להגדיר. אנחנו צריכים להגדיר שוויון. מה זה אומר? ש-Z ו-W שווים, ואנחנו משתמשים בשוויון הזה. הרי אלו מספרים חדשים, שזה עתה הגדרנו, לכן אנחנו עדיין לא יודעים מה זה אומר ששניהם שווים. אז בואו נגדיר את זה. תחשבו לרגע, מה זה אומר ששני המספרים הם שווים? מאוד טבעי. גם החלק הממשי שווה, real Z שווה ל-real W, וגם החלק המדומה שווה, אם Z שווה ל אם w בואו נתרגל את זה טיפה. יש לנו פה תרגיל שאומר, x ו-Y הם מספרים ממשיים, שאותם אנחנו רוצים למצוא, מה אנחנו יודעים עליהם? הם מקיימים את השוויון שכתוב כאן. 2 xi מינוס 5 מינוס y שווה ל-4y ועוד 10 i צמוד. אז בואו נמצא את x ו-y. לצורך זה נעתיק מחדש את התרגיל ונרצה לכתוב אותו בצורה A ועוד IB. כלומר, אנחנו צריכים קודם כל להפעיל את הצמוד וגם לסדר את זה כמו שאנחנו רגילים, דברים ממשיים ואחר כך משהו ממשי כפול I. אז בואו נסדר את זה יפה. הנה, מה שאנחנו רגילים. משהו ממשי, ממשי כפול I. איך אני יודעת שהדבר הזה הוא ממשי? 2 ממשי, X ממשי, 2X ממשי, וכפלנו ב-I. והפעלנו את הצמוד, במקום פלוס עשרה i, יש לנו מינוס עשרה i. עכשיו, אנחנו יודעים שיש לנו שני מספרים מרוכבים עם שוויון ביניהם. מתי הם שווים? זה עתה הגדרנו. צריך להשוות חלק ממשי וחלק מדומה. בואו נכתוב את זה. זה החלק הממשי באגף אחד, וזה החלק הממשי באגף השני. זה החלק המדומה באגף אחד, וזה החלק המדומה באגף השני. אנחנו מקבלים שמינוס 5 מינוס y שווה 4 y, שני x שווה למינוס 10 ומפה כולנו יודעים לפתור את המשוואות. y שווה למינוס ו-X שווה למינוס 5 שימו לב, ממשוואה אחת של מספר מרוכב אחד, קיבלנו שתי משוואות. עם שני נעלמים x ו-y במספרים ממשיים בלבד. עברנו מהעולם המרוכב לעולם הממשי ומצאנו את x ו-y. עכשיו נגדיר חיבור. רוצים לחבר שני מספרים? ניקח את z ואת w ממקודם, a ועוד ib, x ועוד עי y, ואיך נחבר? לפני שנראה את הנוסחה, נזכור. כל מה שאנחנו רוצים לעשות זה אך ורק לכנס איברים דומים. ממשי ומדומה. אז בואו נעשה את זה. יש לנו A ועוד X, זה החלק הממשי, ועוד B ועוד Y, זה החלק המדומה, כי הוא כופל את I. בואו נחסר. איך נגדיר את החיסור? שימו לב, אני אפתח סוגריים ואכנס איברים דומים, אבל תיזהרו, כי המינוס שנמצא כאן פועל גם על X וגם על IY, ולכן החיסור ייראה ככה. עדיין נשאר פה עם פלוס והמינוס ייכתב בפנים, מינוס על x ומינוס על y. למה זה חשוב? כי תראו מה קיבלנו, מספר ממשי ועוד ממשי כפולי. במילים אחרות, המספר שקיבלנו הוא מספר מרוכב חדש. והכפל, אותו דבר כמו קודם, אני עומדת להראות לכם נוסחה. הנוסחה לא כל כך אינטואיטיבית, אבל כל מה שעושים פה זה דבר מאוד פשוט. תפתחו סוגריים ותכנסו איברים דומים. מה יצא מזה? תראו מה יוצא מזה. AX מינוס BY ועוד AY פלוס BX כפול I. משהו ממשי ועוד ממשי כפול I. מה זה אומר? שהתוצאה היא שוב פעם מספר מרוכב. בואו נראה כמה תרגילים לדוגמה. ניקח שני מספרים מרוכבים, Z ו-W, ונחשב את התרגילים הבאים. המספרים יהיו 3 ועוד 2 i, מינוס 5 ועוד i, ואחרי שתרגילים שנרצה לחשב, 7z מינוס w, z כפול w צמוד ו בריבוע. זה ייתן לנו אפשרות לתרגל ולהתאמן על כל מה שעשינו עד עכשיו. אז הדבר הראשון, יש לנו 7z מינוס w, נציב את z ו-w הנתונים לנו למעלה, ופשוט נבצע את החשבון. מה אנחנו מקבלים? 21 ועוד 14 i. פלוס 5 מינוס i, כשמכנסים איברים דומים ביחד, מקבלים 26 ועוד 13 i. הלאה, בואו נעבור לחלק השני. z כפול w צמוד. נעתיק את z, נעתיק את w צמוד. לפני שנוכל לחשב, אנחנו רוצים לראות פה מספר מהצורה a ועוד ib. הצמוד מפריע לנו, אז קודם נממש את הצמוד. 3 ועוד 2i כפול, במקום מינוס 5 ועוד i, מינוס 5 מינוס i. עכשיו אין לנו צמוד, נוכל לממש את הנוסחה שהייתה לנו קודם. אם אתם זוכרים את הנוסחה, לכו על זה. אתם לא זוכרים את הנוסחה, פשוט תפתחו סוגריים ותכנסו איברים דומים. אני זוכרת את הנוסחה, אז יוצא מינוס 15 ועוד 2, ועוד מינוס 3 מינוס 10 כפול i, ובסופו של דבר מקבלים מינוס 13 מינוס 13i. והתרגיל האחרון, z בריבוע, 3 ועוד 2i בריבוע. הפעם אנחנו יכולים פשוט להשתמש בנוסחת הכפל המקוצר. היא עובדת גם במספרים המרוכבים. הראשון בריבוע, פעמיים הראשון כפול השני, והשני בריבוע. בדיוק מה שאנחנו מכירים לעשות עם מספרים ממשיים. 3 בריבוע, פעמיים 3 כפול 2i, 2i בריבוע, רק פה תיזהרו, כי 2i בריבוע יהיה שווה למינוס 4. וכשמחברים את הכל ביחד מקבלים 5 ועוד 12 i. עכשיו אנחנו רוצים להגדיר חילוק. מה זה אומר להגדיר חילוק? אנחנו רוצים לקחת שני מספרים z ו-W, כש-W שונה מ-0, כי אנחנו יודעים שלחלק ב-0 אנחנו לא יכולים. גם במספרים המרוכבים לא יכולים. ואנחנו רוצים להגדיר Z חלקי W, אבל אנחנו רוצים בסוף לקבל מספר מרוכב. מה זה אומר מספר מרוכב? רוצים לקבל A ועוד IB. אז בואו נראה. אם יהיה לי A ועוד IB במונה, A ועוד IB במכנה, נראה לי שאנחנו קצת נסתבך. אז בואו נעשה את זה בשלבים. נתחיל מהמקרה הראשון. במקרה הראשון ניקח את w פשוט להיות המספר 2, ו-z לא חשוב, למשל 5 מינוס 4i. בואו נחלק. z ששווה ל-5 מינוס 4i חלקי 2, בגלל שבמכנה יש לי רק מספר 1, אני יכולה להפריד כל מחובר במונה, את ה-5 לבד, את המינוס 4i לבד, ולחלק כל אחד מהם ב-2. ככה זה ייראה לנו. 5 חלקי 2, אני יודעת כמה זה, 2 וחצי, מינוס 4 חלקי 2, אני יודעת כמה זה, זה יוצא מינוס 2, ולכן התוצאה היא 2 וחצי מינוס 2i. פשוט, סיימתי לחלק. איך אני יודעת שסיימתי לחלק? קיבלתי מספר מרוכב, ממשי ועוד ממשי כפולי. בואו נראה את המקרה השני. עכשיו, יש לי מספר מדומה טהור, בואו נראה איך זה ייראה הפעם. אם אני לוקחת... 5 מינוס 4i ומחלקת בשני i, אני אעשה את אותו פטנט שעשינו קודם, נפריד את המחובר הראשון ואת המחובר השני. בואו נכתוב את זה. מה אנחנו עושים? אותו פטנט שעשינו קודם, ניקח את 5 ונחלק בשני i ואת מינוס 4i ונחלק בשני i. איך זה ייראה? 5 חלקי שני i, אני לא ממש יודעת מה לעשות עם זה, אבל כאן אני יכולה לצמצם את i. מינוס 4 חלקי 2, אני יודעת כבר שזה שווה למינוס 2, ומה אנחנו מקבלים? 5 חלקי 2i מינוס 2. רגע, אבל זה לא מספר מרוכב כמו שאני מכירה, זה לא משהו ממשי כפול משהו ממשי כפול i. אז אנחנו צריכים קצת לשפץ את זה. איך נשפץ? אני יודעת להיפטר מה-i הזה שנמצא פה למטה. אם אני אכפול מונה ומכנה ב-i, הרחבתי את השבר, ונפטרתי מה-i שלמטה, של כי תזכרו ש-i כפול i זה מינוס 1, אז בואו נעשה את זה. אנחנו נחפול מונה ומכנה ונקבל. 5i, זה בסדר, אין לי בעיה ש-i במונה, שתי i כפול i יהיה מינוס 1, ואנחנו מקבלים סך הכל מינוס 2, 5i מינוס 2, מינוס 2 פה, נותן לנו בסך הכל מינוס 2, מינוס שתיים וחצי i אין בעיה, יש לנו מספר ממשי, ומספר ממשי כפולי קיבלנו מספר מרוכב. אפשר להגיד שהמספר הזה שייך ל-C. נפלא, אנחנו מוכנים ללכת צעד אחד קדימה. עכשיו, ניקח את המקרה השלישי. במקרה השלישי יש לנו מספר מרוכב כלשהו, לא ממשי ולא מדומה טהור. בואו נראה איך זה נראה הפעם. כשיש לי שני i מינוס אחד, אני לא יכולה לפצל את זה. כשזה במונה זה מאוד נוח, אבל במכנה זה קצת יותר בעייתי. אז בואו נראה מה אנחנו כן יכולים לעשות. אנחנו יכולים לכתוב את החמש לבד, ואת מינוס ארבע i לבד. מה נעשה עכשיו? זה עדיין לא כתוב כמו שאנחנו רוצים, זה לא ממשי כפול ועוד ממשי כפול אז אנחנו עדיין לא סיימנו את תהליך החילוק. מה נעשה? ננסה את אותו פטנט שקודם, נכפול מונה ומכנה ב-I. אולי זה יעזור לנו, בואו ננסה. אז אנחנו לוקחים את התוצאה שקיבלנו קודם, כופלים מונה ומכנה ב-I, ומה שאנחנו מקבלים, אומנם נפטרנו פה מה-I, הוספנו את ה-I למעלה, אבל זה לא עזר. יש לנו עדיין מספר מרוכב במכנה, לא הצלחנו לפתור את הבעיה. אין לנו פה מספר ממשי, ועוד ממשי כפולי. כן, אתה צודק, כדולמדא, זה מאוד מאוד מדכא. אבל אנחנו כן הצלחנו להבין שאם יהיה לנו מספר ממשי במכנה, זה יעבוד. לכן, כדולמדה מבסוט, כי עוד מעט נוכל להיפטר מה-i שנמצא במכנה ולהגיע למספר ממשי ועוד ממשי כפולי, כמו שאנחנו רוצים. אבל יש לנו עוד קצת עבודה לפני זה, ואת זה אנחנו נעשה בקליפ הבא. אז תודה רבה.